אני קניתי את הקרקע לפני כשנה, נכון להיום הקרקע עלתה ב100%, ומשמעים צופים שבעוד 2-3 אפילו פי 3. שמי נגר שלמה, אני נשוי פלוס 3, בן 74. כעיקרון הייתי משקיע הרבה במניות, בבורסה, ולא קיבלתי תשואות מה שרציתי, ואז נודע לי שיש איזה פרויקט חדש של מגרשים, שתוך 2-3 זה ימומש, ואז אמרתי שאני הולך על זה. במקרה של קרקעות אני צריך בסך הכל סכום כסף קטן, כמה מאות אלפי שקלים, לא מיליונים כמו בדירה. נטו אתה מחכה לתשואה, 2-3, ואתה איך אומרים, עולה על הגל, מה שנקרא. מדובר מינימום על פי 3 עד פי 4, תוך 3-4 שנים, זה ממנף את עצמו. לפני שסגרתי עם קבוצת קונקשן, הייתי בחברה אחרת, על אותם מגרשים, אותו אזור, ביקשו ממני בדיוק פי 2. ולכן חזרתי לקבוצת קונקשן ועשיתי איתם את העסקה ב1,000 שקל. אני קניתי את הקרקע לפני כשנה, נכון להיום, הקרקע עלתה ב100%, ומשמעים צופים שבעוד 2-3 אפילו פי 3. הביטחון שלי בעיקר היות והקבוצה עצמה גם משקיעה באותן קרקעות שאני משקיע בהן. קבוצת קונקשן קונה באזור המרכז, מה שאני רציתי בדיוק לקנות רק באזור המרכז, לא מעבר בדרום או בצפון, כל זה מרחקים. הקרקעות האלה עברו כבר את המהל, את התוכניות הממשלתיות, ועוברות עכשיו לוועדות המחוזיות של העיריות, שהם מחויבים להפשיר את הקרקע הזאת לבנייה. למי שחושב ורוצה בהקדם האפשרי לממש את העסקה, חייב לדרך קבוצת קונקשן, כי להם יש את כל הקרקעות שכבר עברו את הוועדות האלה, ואוטוטו, תוך 1-2 זה כבר עובר לתהליך יותר מתקדם. חשוב לי שעוד אנשים יענו מהפירות האלה, כי זה באמת עסקה מצוינת, וכדאי ללכת על זה. בכל שאלה ששאלתי, ענו לי ונתנו לי את התשובות ולמשביעות רצוני, ואני סומך עליהם ב100% על קבוצת קונקשן.